ארכימדס היה, כבר סיפרתי לכם, המתמטיקאי הגדול ביותר של הזמן העתיק, ויש לשער שאחד מהגדולים של כל הזמנים, ומעט מאוד ידוע על חייו. הוא גר בעיר שנקראת סיראקוז בסיציליה. סיציליה זה האי הקטן שהמגף האיטלקי בועט בו. הוא היה כמובן יווני, אבל היוונים אז התפזרו על כל אגן הים התיכון. הוא היה ממציא גדול, היה ממציא של מכונות מלחמה ושל משאבה שידועה עד היום על שמו. והוא, כפי שסיפרתי לכם, למעשה המציא את החשבון הדיפרנציאלי והאינטגרלי. אבל מכל מה שהוא עשה, הוא הכי התגאה בזה שהוא ידע לחשב את נפח הכדור. הוא ביקש שעל הקבר שלו יהיה פסל מהצורה הבאה. יהיה גליל, שחוסם כדור. חוסם כדור זה שהכדור נוגע בכל הצדדים שלו, כלומר גם למעלה, גם למטה. אין לי מושג איך מפסלים פסל כזה, אבל העובדה היא שפסלו פסל כזה, כי איזשהו פילוסוף רומאי שהלך לחפש את הקבר הזה, מצא על הקבר את הפסל הזה. מאז זה כמובן נעלם. לא הרבה ידוע על חייו של ארכימדס, ידוע איך הוא מת. הרומאים שהיו כרגיל שוחרי כיבושים נסעו מרומא לקרטגו, קרטגו זה במה שכיום טוניסיה, ועברו דרך סיציליה ובדרך גם כבשו את כל הערים שם. שמו מצור על סיראקוז, סיראקוז החזיק מעמד שנתיים, בין השאר בזכות תחבולות המלחמה של ארכימדס, ובסוף נכבשה, והמצביע הרומאי ששמע על ארכימדס ועל המצאות שלו ועל נפלאות המלחמה שלו, תחבולות המלחמה שלו, ביקש לא להרוג אותו. ואז חייל בא לקחת אותו למצביע, לקחת אותו בשבי, וארכימדס אמר לו, ישב וצייר עיגולים בחול, ואמר לו, אל תפריע לעיגולים שלי. החייל התעצבן והרג אותו. אז לא הרבה ידוע מחוץ לזה על חייו, אבל ידוע שהוא ביקש את זה, ולמה? מה זה הדבר הזה? מה שהוא היה גאה בו, זה שהוא גילה שנפח הכדור החסום שווה שני שליש מנפח הגליל. שני שליש בדיוק. אוקיי? מהו נפח הגליל? נגיד שהרדיוס כאן הוא R, אז גם כאן זה R, אז הבסיס הוא פאי R בריבוע, נכון? כפול גובה, שטח של נפח של גליל זה בסיס כפול גובה, זה הכל, זה גוף ישר כזה. אז מהו הגובה? שני R, נכון? אז נפח הגליל זה פאי R בריבוע, כפול, כן זה הבסיס, כפול גובה שזה שני R, שזה שני פאי R בשלישית. אוקיי? מהו נפח הכדור? שני שליש מזה, נפח הכדור, ארבעה שלישים פאי R. ושוב, זה שיש כאן ארבע שלישית זה לא מפתיע. נפח זה בחזקה שלישית. זאת אומרת, אם אתם מגדילים את הכדור, את הרדיוס של הכדור פי שניים, אז הוא גדל גם לאורך, גם לגובה, גם לרוחב, בכל הכיוונים. כל גדילה כזאת מגדילה את הנפח שלו פי שתיים, אז זה פי שתיים כפול פי שתיים כפול פי שתיים, פי שמונה. אם נגדל פי עשר, אז פי עשר כפול פי עשר כפול פי עשר, פי עשר בשלישית, פי אלף. אוקיי? זאת אומרת, חייב להיות כאן חזקה שלישית, כדי שאני אתקיים הדבר הזה, שאם אני מגדיל את הרדיוס פי כמה, הנפח גדל פי הכמה הזה בשלישית. אוקיי? אז זהו נפח כדור, וכאמור, ארכימדס היה מאוד גאה בזה, והיה לו סיבה, כי הוא עשה את זה בלי חשבון אינטגרלי, או לפחות
בלי לדעת שיש בעולם דבר כזה חשבון אינטגרלי, הוא המציא את החשבון אינטגרלי. אגב, יש כאן עוד תופעה מאוד מעניינת, אבל מקרית לגמרי, גם שטח פני הכדור הוא גם כן שני שליש מזה של הגליל. למה? מה שטח פני הגליל? לגליל יש שני בסיסים, נכון? כל בסיס זה פאי 4 ריבוע. אז זה פאי 4 ריבוע לכל בסיס. שתי פעמים, שני הבסיסים. זה לבסיסים. מה המעטפת מסביב? גובה 2R והיקף 2 פאי R. זאת אומרת, 2 פאי R זה ההיקף. אותו טריק שעשינו קודם, השיעור הקודם. אם אני אפרוס את זה, אני אקבל מלבן שרוחבו 2 פאי R, ההיקף, והגובה 2 R. מה אני מקבל כאן? 2 פאי R בריבוע ועוד 4 פאי R בריבוע, זה 6 פאי R בריבוע. מהו שטח פני הכדור? גילינו, למדנו. 4 פאי R בריבוע. אוקיי? שזה שני שלישים מזה, נכון? זה שני שלישים משישה פאי R בריבוע. הפלא ופלא. גם הנפח וגם השטח הם שני שליש מזה של הגליל. אני חושב שזה מקרה. אין לזה סיבה מאוד ברורה. למה זה דווקא שני שליש בשני המקרים? אוקיי. אז בואו נכתוב עוד פעם. נפח כדור ברדיוס R הוא 4 פאי 4 שלישית חלקי 3. והמפליא כאן זה מאין בא השליש הזה? למה חלקי 3? אז המקור לשלוש זה נפח פירמידה. יודעים מה נפח של פירמידה? וזה נכון לכל פירמידה, לחרוט, לכל דבר. אם יש לי איזשהו גוף שמורכב מנקודה שמחוברת לאיזשהו, לכל הנקודות באיזשהו בסיס. זה על מישור מסוים, ויש לי נקודה שמחוברת לכולם. זה יכול להיות פירמידה משולשת כזאת. הנקודה הזאת מחוברת לכולם. יכול להיות פירמידה מרובעת כזאת. הנקודה הזאת מחוברת לכולם. מה שלא תיקחו, תמיד אותה נוסחה בדיוק. נפח של פירמידה בסיס כפול גובה חלקי 3. כמובן, כשאני כותב בסיס, אני מתכוון לשטח בסיס. שטח הבסיס. מזכיר לכם משהו בוודאי. זה מזכיר את שטח משולש. שטח משולש זה בסיס כפול גובה, כאן זה אורך, כפול גובה חלקי 2. נפח פירמידה זה שטח בסיס כפול גובה חלקי 3. מישהו רוצה אולי לנחש אם יש לסדרה הזאת המשך? יש כאן, מה יהיה פה כאן? מה הנוסחה שצריכה לבוא כאן? אז בואו אני אגיד לכם. אני לוקח פירמידה 4 ממדית. תסתכלו, משולש זה פירמידה עם שני ממדים, נכון? יש נקודה, אני מחבר אותם לכל הנקודות למטה. פירמידה, יש נקודה, מחבר אותה לכל הנקודות על פני מישור. זה פירמידה תלת ממדית. יש גם פירמידה 4 ממדית, אתם לא יכולים לראות אותה. אתם לוקחים איזשהו גוף בשלוש ממד, לוקחים נקודה בממד רביעי, ומחברים לכולם ומנסים לחשב נפח, מה לפי דעתכם יצא? בארבעה מימדים. נפח, זה כאילו נפח. זה נפח ארבעה מימדי של פירמידה.
זה בסיס כפול גובה חלקי 4. אוקיי? אבל מה שאני אשתמש בו זה רק בזה, פירמידה תלת מימדית, מה שאתם מכירים מהחיים, פירמידות בחיים. אוקיי? עכשיו, תראו, אני צריך גם להוכיח את זה, זה לא לגמרי ברור. האמת, זה לא נורא קשה, אפשר להוכיח. קצת ייקח לי יותר מדי זמן מכדי שאני אעשה את זה, אבל בואו נמקום זה, אני אתן לכם דוגמה אחת שאתם מכירים. דוגמה מוכרת, שבה קל לחשב, קל לראות את נוסחת נפח הפירמידה. בואו תיקחו קובייה, אוקיי? תיקחו קובייה, ותשימו נקודה באמצע שלה, ממש ממש באמצע, אוקיי? ותחברו אותה לכל שש הפאות. אני אחבר אותה רק לפאה התחתונה, אתם תדמו לעצמכם שזה מחובר גם לפאה הצדדית כאן, פאה הצדדית, לפאה העליונה, לכל הנקודות של הקובייה. מה קיבלתם, למה היא מחוברת למטה? פירמידה. אתם רואים כאן, מה שהיא ממלאת כאן זה פירמידה. כמה פירמידות יש לי? לקובייה יש שש פאות. כל אחד שמשחק בקוביות יודע שלקובייה יש שש פאות. אני אקבל כאן שש פירמידות. כלומר, הקובייה מתחלקת לשש פירמידות שוות נפח, הן שוות. אז כל אחת מהן זה שישית מנפח הקובייה. נפח הפירמידה שכאן מצוירת, הפירמידה התחתונה, שווה לשישית מנפח הקובייה. אוקיי? מהו נפח הקובייה? בסיס, זאת אומרת, אורך כפול רוחב כפול גובה. בסדר? זאת אומרת, זה בסיס כפול גובה. זאת אומרת, זה שישית מבסיס כפול גובה הקובייה, לא גובה הפירמידה. כן? נפח הקובייה זה בסיס, זה בסיס של הפירמידה גם, אבל כפול גובה הקובייה, גובה הקובייה. אבל גובה הקובייה זה בדיוק, מכיוון שזה בדיוק באמצע, גובה הקובייה הוא פעמיים גובה הפירמידה. זאת אומרת, זה שישית כפול בסיס, כפול גובה הקובייה זה שתי פעמים גובה הפירמידה. אוקיי? כמה זה שישית כפול שתיים? שליש. זאת אומרת שזה שליש כפול בסיס כפול גובה הפירמידה. במקרה הספציפי הזה לפירמידה המיוחדת הזאת. אבל אפשר, זה דבר מאוד משונה. אפשר לקחת את הפירמידה הזאת ונגיד למתוח אותה לאורך, לשנות את הבסיס ולהראות שאם אתם ראיתם את זה לפירמידה אחת, זה נכון לכל הפירמידות. עובדה מאוד משונה, אני לא אעבור עליה כאן, אבל זה עובדה. אפשר להוכיח מזה שראיתם לפירמידה אחת את הנוסחה הזאת, זה נכון לכל פירמידה בעולם, או לכל חרוט, לכל צורה כזאת מהצורה של נקודה שמחוברת לתחום על מישור. אוקיי, בואו תאמינו לי, נפח פירמידה זה בסיס כפול גובה חלקי 3. ומזה אני רוצה להוכיח את הנוסחה לנפח כדור. אוקיי? וזה בשיטה שסיפרתי לכם, השיטה של ארכימדס, שנקראת שיטת המיצוי. מה שאני עושה זה כדור, בואו נעשה לו כאן איזשהו כאלה שיהיה ברור שהוא כדור ולא עיגול. נשים כאן את המרכז, זה נקודת המרכז. ועכשיו מה שאני עושה,
אני מחלק את פני הכדור לשטחונים קטנים. איזה שאתם רוצים, איך שאתם רוצים. אבל קטנים, בואו נעשה כאילו ריבועים, בסדר? הם לא יכולים לחלק ממש לריבועים, כי התחום הזה הוא לא ישר, הוא לא מישור, אבל אני מחלק לחלקים מאוד מאוד קטנים. וכל אחד מהשטחונים האלה, אני אחבר למרכז, אני אחבר את הנקודה, את המרכז לכל הנקודות כאן. מה אני אקבל? כשאני מחבר את הנקודה הזאת לאיזה שטחון קטן, מה אני מקבל? פירמידה שזה הבסיס שלה. אוקיי? אז חילקנו את הכדור לפירמידות קטנות עם בסיסים קטנים. כן, הבסיסים האלה, השטחונים האלה. ועכשיו אנחנו בממלכת החשבון הדיפרנציאלי. ומה אמרתי לכם על החשבון הדיפרנציאלי? את החשבון הדיפרנציאלי המציא מי שחשב שהעולם שטוח, וכאן זה בדיוק מה שאנחנו חושבים. אז יש לי כדור כאן, אבל מכיוון שהשטח הוא כל כך קטן, אז כשאני מסתכל מאוד מקרוב, אני רואה מישור, או מאוד מאוד קרוב למישור, וקרוב יותר למישור ככל שהשטח קטן. ואם זה מישור, אז מה, יש לי נקודה שמחוברת על תחום למישור, זה פירמידה. זאת אומרת, הפירמידות ממש, זה לא פירמידות, הפירמידות האלה יש להם בסיסים מעוגלים, אבל אני יכול להניח שהם ישרים בגלל החשבון הדיפרנציאלי, אז שאנחנו מניחים, הבסיסים האלה, שאנחנו מניחים שהם מישוריים. אוקיי? זו הייתה הגדולה של ארכימדס, הוא ידע לעשות מה שאנחנו קוראים קירוב ליניארי, להגיד זה קרוב לישר, למישור במקרה זה. אוקיי, מהו נפח הכדור? נפח הכדור זה סכום נפחי הפירמידות. נפח הכדור, סכום נפחי הפירמידות. מהו נפח של כל פירמידה? אנחנו יודעים, בסיס כפול גובה חלקי 3. עכשיו, בואו נעשה כאן פירמידה אחת. הנה, יש לי כאן פירמידה. יש לי כאן את המרכז, אני חיברתי לכל ארבעת אלה. והנפח של הפירמידה זה הבסיס. בואו נקרא לבסיס הזה, לשטח שלו, דלטה אס. אתם זוכרים מה זה דלטה? מתי משתמשים בדלטה? כשמתכוונים, חילקתי לחלקים קטנים. אוקיי? הדלטה זה מהדיפרנס, חלקים קטנים מאוד. אוקיי. אז מה נפח הפירמידה? נפח כל פירמידה. הבסיס כפול הגובה, אבל מהו הגובה? אני מחבר את המרכז לנקודה על הכדור. זה הרדיוס, הגובה הוא הרדיוס. כפול R חלקי 3. אוקיי. ונפח הכדור זה סכום הנפחים האלה. בואו נגיד שיש לי כאן דלטה S1, ואחר כך יש לי כאן באיזשהו מקום דלטה S2. יש לי הרבה שטחונים כאלה, דלטה S3 וכולי. אז נפח הכדור שווה ל-R חלקי 3. כפול דלטה S1, זה הנפח של הפירמידה הראשונה. עכשיו יש לי את הנפח של הפירמידה השנייה. ועוד R חלקי 3 כפול דלטה S2 וכולי. שלישית ורביעית וחמישית וכולי. אוקיי, מה זה? R חלקי 3 כפול דלטה S1 ועוד דלטה S2 וכולי וכולי וכולי. אבל מהו סכום כל השטחונים האלה? מה עשיתי? חילקתי את הכדור לשטחונים קטנים. אז סכום כל השטחונים האלה זה שטח פני הכדור. זאת אומרת, זה R חלקי 3 כפול שטח פני
הכדור. מהו שטח פני הכדור? חישבנו קודם. R חלקי 3. שטח פני הכדור זה 4 פאי R בריבוע. R כפול 4 בריבוע זה 4 שלישית, אז 4 פאי חלקי 3 כפול R בשלישית. ועכשיו אנחנו יודעים מאין השלוש הזה בא. הוא בא מנפח של פירמידה. ואני חושב שלארכימדס הייתה סיבה טובה מאוד להתגאות בנוסחה הזאת. לא סתם הוא שם את זה על הקבר שלו.